כמובן החזון שלי זה שסכנין תראה העיר הכי יפה בעולם. זה החזון שלי. למרות כל הקשיים, אני אדם אגואיסט שרוצה לראות את סכנין העיר הכי יפה בעולם. יש קשיים, יש לנו פה בעיות עם מועצה מקומית משגב ואחינו פה בקי בבעיה שעל נושא תחום השיבוד, ששבועיים אחרי שנבחרתי זימנתי את רון שני, השכן שלנו ממשגב, אצלי הביתה, אכלנו צהריים ודיברנו מילים בטוח. אבל לצערי, זה עדיין תקוע. שישבנו אצל מנכ״ל משרד הפנים ובמשרד הפנים ואמרתי לו, אדוני, אם אתה מחייך והשכן שלך מסכנין בוכה ואתה לא שואל את עצמך למה השכן שלי בוכה, מה כואב לו? אז זה בעיה. ואם יש לך אוכל ולי אין, בסופו של דבר, אני אשבור לך את הסלון ואני אכנס לתוך הסלון כי אני רוצה לאכול, אני לא גנב. ולצערי לא רוצים להבין שהאדם הוא יותר יקר מהאדמה. כנראה אנשים, הרבה אנשים במדינה שלנו לא מצליחים להבין שהאדם הוא יותר יקר מהאדמה. אלא מאמינים שהאדמה היא יותר יקרה מהאדם. וזה באמת סכסוך מתמשך, אז אני מקווה ומתפלל שבסופו של... בתוך האדמה יש את המילה אדם. יש, לצערי. ויש גם את המילה דם. נכון. לצערי, אבל אני מאמין... על הפילוסופיה של... נכון, אבל אני באופן אישי מאמין שכל האדמה של העולם לא שווה נקודת דם אחד. מכל אחד, מצער או מבוגר, וכל הסכסוך הזה, לפי דעתי, טיפשי, שאפשר לסגור אותו בחמש דקות, תאמין לי. אבל הפוליטיקאים כנראה שזה טוב להם, הם נהנים בשני הצדדים, נהנים, כל אחד רוצה לשמור על הכיסא שלו, על חשבון הצעירים של כולנו. ועל חשבון הרגשות של האימהות, שלא ישנות, לא ישנות בלילות. הבן שלי, מלחמה, חזר, לא חזר, אינתיפאדה, פיגוע, כל הדברים האלו, חבל, הגיע הזמן שהמנהיגים יבינו שבאמת האדם הוא יותר יקר מהאדם. אבל כנראה זה ייקח עוד כמה שנים טובות. אז בסך הכל אני באמת נהנה מהתפקיד. כי אני משרת את אנשי העיר נאמנה. יש לי חזון, כמו שאמרת לכם, שאין לו גבולות. אין לו גבולות. יש לי מגבלה תקציבית, אבל מבחינת חלום, החלום שלי... לחלום שלי אין גבולות. כשאמרתי איחוד בני סכנין, יש עלייה כמובן עוד קבוצה בליגה ב', ויש לנו קבוצת בנות שעומד בראשם חמיד גנאים שיושב והסתירו אותו לצערי, ויש לנו שתי בנות מהמככבות גם בקבוצה וגם בנבחרת ישראל. שהם במקרה אחיות, ואבא שלהם, הנה, שומר עליהם מאחור, אם היה עוזב אותם, תאמינו לי, היו יותר מוצלחות. ומה עם השני הם שנולדו לאבא כזה? עכשיו, במקרה הוא אח שלי. זה כוס תה, תמינו כוס תה, אם אין בו כמובן תה, ואתה שם סוכר. אם אתה לא מעריף לסוכר, יהיה מתוק? לא. אתה צריך לעריף, וכל האדם בתוכנו יש בו סוכר. השאלה, האם בעצם אנחנו מעריפים את הסוכר בתוכנו כל בוקר? וזוכרים הסיפור של החמור. החמור עבד 40 שנה, ויום מן הימים נפל לבאר ביר ליד הבית. יודעים, יש פלאח עם ביר ליד הבית. רצה להציל אותו, למה החמור יקר לו, עבד לו, עבד הרבה, לקח כל השקיות הזיתים, והחיטה על הגב, הרבה שנים, אבל לא הצליח להציל אותה. בא איזה משוגע, אמר לו, תתחיל לשים כל הפסולת על החמור שימות. כל עוד שקם שם פסולת בבאר, החמור קפץ למעלה, ובסוף החמור יצא מהפסולת. וזה כמובן יש בו השכל לחיים שלנו. אפילו שאדם מעביר בוקרת עליך, מלכלך עליך, אתה גם יכול לצמוח. אתה יכול גם... לצמוח עם זה. תודה שהקשבתם, אנחנו ניתן לאדם המשך לחזון מה שראש העיר. חמיד גנאים היה מורה שלי בתיכון, לימד ספורט, יותר מ-38 שנים. אנחנו לא נתקדם עם הנשים והבנות, ורק הם יובילו אותנו למצב יותר טוב. ואני באופן פרטי, אבא של הבנות, אבו אל-בנאת, יש לי חמש בנות. אל תאמינו,
כאילו יש לו שלוש ושתיים. יש לי חמש ועוד שתיים, שהם התאומות, הם לא רק אחיות, הם תאומות, ואבא תמיד אומר להם, תפנו לאבא לחמיד, אז לי יש לי שבע, לא רק חמש. חנין ורנית שהם שחקו להיות... אז למה לי, להם גם אומר לי, תפנו לי מה? עכשיו עוד משהו, עוד לא יערה אחר. שמה זה לא ייקח ללב. באנגליה, במשחק נגד ניוקאסל, האלג'יראי ביקש ממנו שני כרטיסים, הוא נתן לו ארבע. כמה כרטיסים חלק בסכנין אני לא יודע, עד שהגיע להיות ראש העיר. יש לי בדיחה מאוד מאוד יפה לעוד אחר כך על הבחירות, על כל פנים. כשהייתי מורה הייתי 19 שנים, ומה שמלך קודם לכל בקרב אנשים בסכנין זה התלמידות של תיכון סכנין, שהחזיקו באליפות ישראל משך 15 שנים במרוצי שדה. ייצגו את מדינת ישראל בשבעה מרוצים בינלאומיים. מינים ב-82, 84, אני גם כן אני אגיד לכם איזה הרצות גם כן, 82 בישראל, 84 בבלגיה, 86 בפורטוגל, 88 בלוקסמבורג. הייתה תקלה, קפטנו שנתיים, זה כל שנתיים, 92 זה היה עוד הפעם בפורטוגל, ב-94 זה היה בסין, 96 בטורקיה. זה במרוצי שדה, וב-2005 גם כן נבחרת תיכון סכנין תלמידות ייצגה את בתי הספר התיכוניים בישראל בכדורגל במסגרת ה-ISF, International School Sport Federation. להבין את האחר ולהכיר את האחר. רק ברשותך, שלושה ילידה, יש 100 תיכוניות ליום אחד לבית הספר לצאת ליום. אחת לשנה. לבית הספר בחר, אחת לשנה. אחד מהמאה התוכניות בחור סכנין. כל הכבוד, ממש ולמה? כי אנחנו באמת מרכז שיקום, אנחנו באנו מרכז שיקום, ואצלנו אנחנו בעצם עובדים בעניין הזה שאתה מדבר עליו, האדם ולא האדמה. העבודה שלנו מכוונת, בהחלט שאתם מדברים על חינוך, אנחנו מאמינים ששיקום של האדם בא תוך כדי חינוך. ואני אומרת שלא סתם, אתה באת מבני עניים, כי אצלנו אומרים, אל תירא, איך אומרים, אל תזלזל בבני עניים, כי מהם תצא תורה. ארגון אלמנן, אלמנן זה ארגון להעצמה משילוב בעלי המוגבלויות בחיי החברה. אנחנו עובדים, קהל היעד שלנו הם מבוגרים בעלי מגבלה חושית, פיזית, תנועתית, מבוגרים הכוונה לבוגרים מ-18-95. מטרת העמותה שלנו היא לקדם ולפתח חיים עצמאיים במידת האפשר. אמנם זה משפט, אבל אנחנו עושים את זה דרך נגיעה בכל מיני מישורים, אם זה דרך בתוך שירותי פנאי, מועדון חברתי, דיברנו על התעסוקה, אז אנחנו מנסים לקדם ולפתח כל מיני תוכניות לקדם תעסוקת בעלי המוגבלויות, אם זה הכשרות, אם זה הכנה לכל העניין של קורות חיים ורעיון עבודה, אם זה הכשרות מתאימות, אם זה התיווך בין חברות אדם, וגם אנחנו מנסים לדבר עם כל מיני שותפים וארגונים על מנת לבדוק איזה תוכניות ועם איזה גורמים אנחנו יכולים לשתף פעולה, כמו תוות, המרכז הערבי לקדמות תעסוקה, לשכת הרווחה והעירייה וכל ארגון שאנחנו יכולים להגיע אליו. אנחנו בוודאי דיברנו על חינוך, אז אנחנו מנסים לקדם ולפתח עניין העלאת המודעות, שינוי העמדות והסטריאוטיפים. אנחנו הולכים לבתי ספר, גם עם מורים וגם עם התלמידים, מנסים להעלות נושא הנכות, ממש מהמובן הבסיסי והרחב של המילה הנכות. הנכות היא כמה אותיות, אבל מי העניין שאסביר שהנכות היא כוללת כל מיני דברים, בין סיבות לסוגים, למעברים ושונים וכל מה שעובר על בן האדם, ואיך אנחנו יכולים, איך אנחנו פונים לבן אדם על מה שאנחנו נבין אותו ונעזור לו בצורה יותר רגישה ומובדת, ובלי לפגוע, ובלי לרחם עליו. ויש לנו הרבה דוגמאות עם בתי ספר שכן משתפים בעולה, ולהפתעתי השנה בתי ספר עצמם, הם מבקשים שהם רוצים להגיע אלינו, ולא אנחנו מבקשים, הם מבקשים, ויש לנו הרבה פניות שלא מספיקים כאילו להספיק, וזה מאוד
זה מאוד מרגש. אנחנו גם נוגעים בכל העניין של מרכז בינה ומיצוי זכויות, על מנת לאפשר לבעלי מוגבלויות להכיר את הזכויות שלהם, ולהבין איך הם ממשיכים ולאן הם הולכים, אם זה מאילוצי השפה ואם זה מאילוצי נגישות, מכל האילוצים שיכולים לעצור בפניהם להתקדם ולפתח איך הם עצמאיים. Thank you.